מאצטדיון הכדורגל הגדול במדינה שלנו. הקרב האחרון של העונה עומד להתחיל, וזה המשחק שיכריע את הטורניר. שתי הקבוצות נערכות לבעיטת הפתיחה בעוד כמה שניות. והמשחק מתחיל, כל העיניים על המגרש עכשיו. הקבוצה שלנו שומרת על הכדור כדי שהקבוצה השנייה לא תצליח לחטוף אותו. הכדור עובר משחקן לשחקן, בעוד הם מתקרבים לעבר קו העונשין של הקבוצה היריבה. החלוץ שלנו בועט, הכדור קופץ מההגנה של היריבה והשוער שלהם! אחר צהריים טובים, צופים יקרים. זו תוכנית הבריאות השבועית שלנו. היום נדבר על שיטות שונות להתמודדות עם מתחים. מתחים, אה? נוכל להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים. או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז טבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף. רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתי קסמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם מתישהו. אוי, טלפון היד! תן לי, תן לי, תן לי, תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים? אוקיי, אוקיי. ועכשיו אני מחייגת את המספר. השנייה של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה... אל תלחץ, אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השער. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשער. ועכשיו... לברוח! והכדור קופץ ופוגע בקורה, עוד ביתה, עוד נתן, גול!
שמעת אותי? טוב מספיק, אבל לא מספיק. עוד! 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 ועוד! יופ! אל תיקח ממתק מתינוק!
יש אהבה באוויר. שלא תנעמי עליו. למסו השלג והקרח, זה סימן שבא אביב. לא, היא לא מתאימה לנו. טפטף טיפות של גשם שיורד לו מסביב. הנהר זורם בשצף, הוא לא יפריד בין חברים, ואיתו נזרום בקצב. עכשיו בוא נרוץ, נקפוץ ונדלג. המשחק המוזר הזה שאתם משחקים כאן. אז, אילו מהלכים עושים כדי לנצח? אני מאוד אוהבת את הדמויות האלה, ואת החיילים, ואת סוסי הפוני. זמן לרכוב, פוני קטן שלי. יפ, יפ ויפ. Oh!
קטן שלי. אולי כדאי ש... נלך לישון עכשיו. עוד משחק? ויאפ, ויאפ, ויאפ. כן. אולי כדאי שלא נשחק בזה יותר. ואין פלא, זה דבר ממש מיושן. כן, זה לא מכשיר מגניב בכלל. והוא נראה כמו מישהו שנראה לו טוב. בדרך הזאת הוא לא יגיע רחוק כל כך. אבל זה לא נורא, נתקן הכל במהרה. טוב, בואו נעשה את זה. Hey!
עכשיו אתה יודע מה צריך? דוב ישן תעלול חדש. חבל. שנייה שאני יוצאת החוצה, נכון? טוב, אני לא מאמינה לך. אתה אשם בכל מה שקרה כאן. איך נשחק עכשיו? או באמת, תן לי לנסות לתקן. בוא ניקח עכשיו הכל לדוב. שהוא יוכל לתקן את זה. Ha ha ha!
בדיוק הלכת. בוא לך, מהר. תודה. תסתכל, זה ממש פשוט. בוא נזוז. נוכל להמשיך לשחק במשחק שלנו. ואז נחזיר הכל כדי שאף אחד לא ישים לב. דובדבנים מוכמניות כנריות כחולות. לבקר הדוב והחגוג איתו שם. ואני גם מחזיר את הכדורים. הנה, אני מחזירה אותם והם טובים כמו חדשים. שריון נוצץ, החיה היקרה ביותר בעולם. אנחנו נלך למסיבה!
אבי יקירי, שכולם צריכים ללבוש תחפושות. או, מה אני אעשה? אין לי בכלל תחפושת. תחפושת, אני צריכה להשיג תחפושת. אז למה? למה אני יכולה להתחפש? אוי, רק נס יציל אותי. קסם! אני צריכה להשתמש בקסם! אני הפייה של כל הפיות! אוקיי, ולמה כל האחרים מתחפשים? Thank you.
מסיבה לא הייתה מולה. אבל תראו איזה יבול טוב יש לנו כאן. אופס. לא, אסור לי להאמין בניסים. שהגעתי לכאן. ומה אנחנו קוראים כאן? פוקוס פוקוס אני אנסה קודם. אוקיי. נראה לי שאתחיל בזה. דור! רוצה לראות קסם? בסדר. פוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אויש! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אני אוהבת לשיר וגם לרקוד. שלי בחזרה. אוי,
לזה אני קוראת קשם. גם אני רוצה לעשות את זה. טוב, כנס פנימה. הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3. וואו, יש, הצלחתי. הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3. ממש מוזר. מגניב. כאן משה, מוכנה לעזור לך. Yeah!
בבקשה, דוב, אני מבקשת ממך יפה, תן לי לנהוג. או, וואו. אוי. שנגמרו השיפוצים. יכולה ללמד אותי לעשות את זה? לא משנה. דוב ילמד אותי! דוב, הקרח ממש חלקלק ואני לא מצליחה להחליק. הוא שוב ישן. אתה תמיד ישן. תתעורר! שם את המחליקיים. וואו! אלה יהיו בסדר גמור. טוב, זה יהיה
נצליח. זה לא דוב, זה פיל. הוא ישן כל החורף ולא יחליק אפילו פעם אחת. אנחנו נחליק ולא משנה מה. כדאי שנחליק כבר אולי. הנהר קפק הקרח, מנצנץ וגם צורח. המבוגרים בבית, הילדים בחוץ מחים. קופצים אחת ושתיים, גולשים על מחליקאים. מסתובבים מצד אל צד כמו בריקוד בלט. נשיר כולם יחדיו וגם נרקוד ביום הזה. הילדים צחקים ועושים קץ, וכמעט מצליחים גם לרחף. הם עושים חיים על הקרח, הם טסים מחליקים למרחקים. איפה המדליה? חופשת הקיץ מתקרבת לסופה, ועכשיו מורים ותלמידים עם הוריהם מתכוננים לתחילת שנת הלימודים החדשה. בית ספר חדשני נפתח מחר בעירנו. ואנחנו גדלים בכל שנה. משוכללת כמו מחשבים אישיים ולוחות חכמים. כולם מתרגשים להתחיל את שנת הלימודים. התלמידים שימשיכו ללמוד מהשלב שבו הפסיקו בסוף השנה הקודמת. תבנה לי בית ספר. וואו! מחר יש לימודים!
תשכח לבנות לי שולחן. חשבון. ארבע? מה, קרה משהו? שלוש. לא נכון? אה,
כן. איך יצא מה שבניתי? נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו, במה שווה?